בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה, אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום.